היי, אז אם בא לך לנקות את תכשיטי כסף שלך, שיראו מבריקים כאילו עכשיו יצאו מהחנות, תצפי בסרטון, אז מה שאת צריכה זה קערה, אלומיניום וסודה לשתייה, מים חמים, נייר סופג וזהו. אני לוקחת קערה, אני עוטפת את הקערה בנייר אלומיניום, ואז אני מוסיפה סודה לשתייה, 2 כפיות, מים חמים, מערבבת, ולתוך זה אני מוסיפה את התכשיטים שלי. אני משאירה את התכשיטים בתוך המים עם הסודה, בתוך הנייר אלומיניום כסף, משהו כמו 10 דקות, לא יותר מזה, מערבבת, ומוציאה אותם ומניחה אותם על הנייר סופג להתייבש. כבר יכולות לראות שהתכשיטים מבריקים. איזה כיף זה. 10 דקות והתכשיטים שלך נראים חדשים לחלוטין. אם בא לך לשמוע עוד טיפים איך את יכולה לשמור על התכשיטי כסף שלך, אז תעקבי אחרינו. למילה, אנחנו כאן בשבילך.